שחר, ראש השנה בפתח, תערוכת מכחול וחרב יוצאת הערב לאור. תודה על הזכות שנפלה בחלקי להנחות את הערב הזה. תודה גדולה על ההחלטה המכובדת לשלב בתערוכה אומניות מהיחידה ואת בנות הזוג האומניות של הלוחמים. זו לא עוד תערוכה. בשדה האומנות הנרחב פיקאסו נהג לומר, למד את החוקים כמו מקצוען על מנת לאפר אותם כמו אומן. הוא בהחלט כיוון פאצי לרוח היחידה. הערב כאן בגלריית עמיעד ביפו נולדה בשורה של החלמה וריפוי, תקווה, שמחה ואפשרות לשינוי. מעט מילים, שתי דקות לכל דובר, כדי שתוכלו לראות את הקולות, להריח את הצבעים ולהקשיב לרוח העולה מן החומר. אני שמחה להזמין את שמואל צוקר, יושב ראש עמותת ציירת שקד וראש צוות הקמת התערוכה, לברך. תודה רבה. בתור אחד שנמצא בקהל אני יודע שלא שומעים אותי. אין סיכוי, אז אני מדבר כרגע לעצמי בעצם, אבל התחייבתי לדבר ואני אעשה את זה. שומעים? יאללה, בסדר. אז ככה, אני באמת באמת ממש גאה להיות כאן ביחד עמכם, לוחמים, ותיקים, סיירת שקד, ולפתוח בצורה רשמית את התערוכה של אמני שקד. זוהי אבן דרך חשובה, מקורית, במורשת שקד, ביצירתיות וביוזמה של אנשי שקד. אני מרגיש גאווה לעמוד בראש העמותה, שחבריה יודעים כל פעם מחדש לצקת ולמלא תוכן לקיומה של העמותה. מה אין לנו כאן? מלבד היותנו לוחמים בנפש, אנחנו גם יודעים למלא את אותה נפש ביצירות אומנות של פסלים, ציירים, צלמים, אדריכלים, חרטים, סופרים ועוד. לוחמים שנפצעו ומצאו את דרכם לאומנות, נשותם ובנות זוגם של לוחמים, ואפילו כאלו בנות ששירתו ביחידה, גם את זה יש לנו פה. ואפילו יצירות של כאלו שהספיקו ליצור והם כבר לא איתנו, והתמונות שלהם מופיעות פה.
גאווה גדולה מאוד לראות את מקבץ היצירות הנפלא בגלריה זו. חברים, תאמינו לי שנעמתי בהרבה מאוד פורומים ואמרתי שיש לי הרבה מאוד גאווה להיות בפורומים האלה, אבל האירוע הזה הוא אירוע אחר, אחר מאוד. מי שמכיר את קורות החיים שלי, באמת הייתי במקומות אחרים, אירוע אחר. אני רוצה להודות ליוסי הלפמן. איפה הוא? יוסי הלפמן, שעושה רבות, הגה את הרעיון בזום בתקופת הקורונה, כשבהמשך התיישבנו כאן, מעבר לכביש, בקפה סגה, ששייך ללוחם היחידה שלנו, יוסי שקל, יחד איתו, עם יוסי הלפמן ועם צביקה שנמצא פה בצד ימין, ואני, ביחד החלטנו שאכן כאן נממש את החלום של מהחרב למכחול, למרות שקוראים לזה מכחול החרב, מהחרב למכחול. רוצה להודות גם לצביקה שכרגלו ניהל את הפרויקט החשוב הזה ללא לאות. היו לנו הרבה מאוד ויכוחים בדרך כרגיל, אבל הבן אדם פשוט בצורה מטורפת מבוקר עד ערב סרחן פה את כולם. דורון לנדוי אחראי על יחסי הציבור, ולמוטי ולאשתו שעמדה פה לפניי, שקלר, שסייעו בידיו של צביקה, של דורון, סליחה. לעוצרת הגברת פביאן, שאני כל פעם מתפעל ממנה יותר ויותר. בואי, בואי אליי. תראו איזה ילדה חמודה. ממש כך. היא העוצרת. פשוט... וכמובן אורית קימל, וכמובן אורית, לא קראתי לך לנאום במקומי, ולאורית קימל, שבאמת עם כל כך הרבה סבלנות ומקצועיות הביאו את התערוכה למצב הנפלא בו היא נמצאת. לתורמים בתחום ההבטחה, יש לנו פה הרבה מאוד תורמים בצד של לוחמי היחידה, שאני מאמין שאני לא אצליח להעלות את כולם. אני רואה פה אפילו את יושב ראש עמותת גבעתי שמכבד אותנו בנוכחות שלו, את שי אבנון, מתוקים, מתוק ששלח לנו את המתוקים מבאר שבע, דורון צ'פטאי פירות, אורלי צברי סברס, ועוד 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 כהנה וכהנה, וכמובן כמו שציינתי ליוסי שקל שעזר לנו לקבל את ההחלטה, כי כפי שאתם יודעים אנחנו עמותה קטנה לא עם הרבה כסף. יוסי שקל, איך ששמע על הרעיון הזה פה בבית הקפה הסמרוך, אמר אם אתם מקימים את זה אני מיד שם 10,000 שקל, וזה מה שקרה. אולמן, שלום. הוא היה מפקד שלי גם כן, אמן נהג מאפיקים על מסעית מזמן. בהזדמנות זאת צריך לזכור שגם לאחר שתערוכה זאת תיסגר, אנחנו לוחמי שקד נמשיך לפעול. דני ונימי וחבורתו ימשיכו להעביר את הלפיד ללוחמים הצעירים מגבעתי וינחילו להם את מורשתנו, מורשת שקד. ניר כהן שימשיך בעבודתו לחבר אלינו כל הזמן את נופלי היחידה המונצחים בחדר הזיכרון ששודרג בצורה יפה מאוד רק לאחרונה. נמשיך לפעול להקמת הפארק בסיוע של שיפמן וצביקה ויתרת אנשי הצוות יחד עם קרקל, ושלמה ולדמן ימשיך להנציח את היחידה דרך הספרים שלו, ולאחרונה התבקש אפילו לזקק ולדייק את מורשת היחידה ואת תולדות הקמת הפארק. וכמובן שנמשיך לחבק ולשתף פעולה עם המגזר הבדואי ועם המכינה הבדואית, ונמשיך לסייע ללוחמינו שזקוקים לסיוע גם בתקופת האזרחות שלהם. ולבסוף, המון תודה לאמנים, לאמנות, אמניות, אמנות, שהסכימו לשתף פעולה, להציג את היצירות הנפלאות, ולגרום לנו ללוחמי שקד שוב למצוא סיבות טובות להתאחד, ולכתוב עוד פרק חשוב במורשתה של היחידה, ולאו דווקא דרך החרב, אלא דרך האמנות. בהזדמנות זאת, אני רוצה לאחל המון המון בריאות ומזל טוב לפצי, היום יש לו יום הולדת.
תודה לכל המשתתפים, לאורחים, להמשך התענגות על היצירות הנפלאות. תודה רבה. אתי פביאן, תודה שמואל. אתי פביאן, עוצרת התערוכה, עשתה ימים כלילות. אישה ללא גיל. לילות כימים. לילות כימים. בעלת עין חדה רואה רחוק, עוצרת אומנות מהשורה הראשונה. אני מזמינה אותך לברך. תודה רבה. תודה רבה לכם, ערב טוב לכל האומנים וכל האורחים. מאחר וכל הדברים וכל התודות כבר ניתנו ונאמרו לפניי, אז מה שנשאר לי לומר, שאני מברכת את כולם ואני מאחלת לכם הצלחה. והייתי רוצה לציין דבר נוסף שלא נאמר, ורק אנחנו היוצרים והעוצרים יודעים. הייתה לי עזרה רבה, ובזכות עמוס כץ, אחד האומנים והקולגות שלכם מסיירת שקד, שעבד איתי 8 שעות ביום, 4 ימים בשבוע, ויצק מים על ידי ואני יצקתי מים על ידו, וזה לא מובן מאליו. ואני מאחלת לכל עם ישראל שנהיה מוסדים שמאל וימין, ולא אתם מין וגזע. ואני מברכת אתכם. בבקשה, אתם יכולים להתכבד ולהרים כוסית איתי ועם כל המשתתפים. תודה רבה לכם. תודה רבה לאתי פביאן ואורית קימל. אני רוצה להזמין את המשוגע לדבר, שבלעדיו זה לא היה קורה, יוסי הלפמן, יוזם קבוצת אומני שקט וצוות הקמת התערוכה, בבקשה. אני לא צוקר, אבל אני אדבר יותר בשקט. יש לי קול טוב, הייתי מורה. ערב טוב ומרגש לכולם. שמי יוסי אלפמן, יוזם את הארוחה הזו. כך זה התחיל. לפני כ5 שנים לערך, פנה אליי אמנון שילוני חברנו, וסיפר לי שבזמנו הציעו מספר חברים לארגן מפגש אומנים בתל אביב, ולא יצא מזה כלום. אמרתי לו, אמנון, אני הולך איתך. כידוע לרובכם, הקמתי לפני 15 שנה את אתר שקדניק, שהוא מין עיתון אינטרנטי המעביר ידיעות, כתבות, רכילויות וסיפורים מן העבר, ומיועד לכל לוחמי שקד לדורותיהם. באתר זה ערכתי דף לאומני שקד ודף נוסף לנשות לוחמי שקד. הצלחתי לאסוף מן היקב ומן הגורן קרוב ל-60 אומנים ואומניות, צלמים, פסלים, ציירים, מגלפים בעץ, אמני ויטראז', סופרים ועוד. כמובן שלא שכחתי את חברינו שנפלו במלחמות ישראל, ארנון צור ז"ל ורמי סידון ז"ל, שאף זכיתי להיות מפקדו באימון הלוחם. התקשרתי למשפחותיהם, לרינת ואופרה, בחרדת קודש, וקיבלתי את ברכתם להשתתף בערב מיוחד זה. מלאכת איתור כל המציגים והמציגות, כולם היה קשה. חלקם התפזרו בעולם, חלקם ניתקו קשר עם היחידה. הצלחתי לדבר ולשכנע את רובם ולהיכנס לדף האומנים באתר שקדניק, עם קורות חיים, תמונה אישית ושתי תמונות מעבודתיהם. עם כל אחד מכם האומנים היושבים כאן זכיתי לשוחח מספר פעמים בכל התקופה. קיבלתי תמיכה של הנהלת עמותת ציירת שקד בראשותו של שמואל צוקר, שאף התגלה לי שאף הוא האומן המגלף בעץ. יש לציין שכאן נמצאים אומנים בינלאומיים, חובקי עולם, ואף אומנים מוכשרים בתחילת דרכם. לפני שנתיים פרצה הקורונה, אנשים ישבו בבית ויזמתי מפגשי זום בשיתוף עם חברנו עמוס בוסקילה הנמצא כאן. במפגשים האלה אירחנו מרצים מעניינים מסוגים שונים, וכן אירחנו יום זיכרון לחללי סיירת שקד ומפגש מרתק לזכרו של עמוס ירקוני ז"ל. מפגשי הזום של אמני שקד המציגים והמציגות כאן הערב היו מרגשים, מפגשים נפלאים,
כל אחד יציג את עצמו ואת עבודתיו, הכיר את חבריו האומנים היושבים כאן. מפגשים אלה נערכו בהנחיה של הגברת לאה שקלר, שגם היא נמצאת כאן, שאף היא הייתה בין המציגות. כל מפגש ארך כשלוש שעות לערך, מכאן היה ברור, הולכים על תערוכה, והנה אנחנו כאן. תודה לכולם. מי שרוצה אחרי זה, יש שם קפה סאגה, מוזמן לשתות קפה ועוגה. ותודה גדולה לאורית קיבל המפיקה הגדולה והנהדרת שבזכותה אנחנו נמצאים כאן. אחרון המברכים, אמציה חן פצי, דמות מיתולוגית, אגדה בחייו, נשיא העמותה, חוגג הערב יום הולדת, בבקשה. קודם כל, לא מתנצל, אבל האחרון שראוי פה לאיזשהו שבח זה אני, כי נולדתי בתאריך הזה, ולמזלי, מה שנקרא, השתלפתי באירוע עצמו. אבל עסקינן באומנות, ואני חייב לציין שהמעשה האומנות הראשון מההיבט של צה"ל היה דווקא בסיירת שקד, כאשר פעולות התגמול גבו מחיר דמים אדיר. תהיו בשקט, שי, אני ממנה אותך סדרן שקט. פעולות התגמול גבו מחיר עתק, ונמצא פתרון בידי מי שלימים היה מפקד היחידה, מפקדנו הנערץ עמוס ירקוני. ולא רק הוא, אלא גם חבורה של לוחמים שכל אחד הוסיף משלו, ולמעשה יצקו דפוסי אומנות, במקרה הזה אומנות צבאית. והאומנות הצבאית הזו לא הסתיימה בפעולות הבט"ש, כאשר לימים פרצה מה שנקרא מלחמת ההתשה, והחברים, כל אחד בדמיונו, וזה שמייחד את היחידה, כל אחד הוסיף משהו. אני אומר לכם, אלן דופשני, איזה חמוד, ראיתי אותך באיזה פרסומת לא מזמן, נכון? בכל אופן, היחידה הזו יצרה יש מאין. כל הזמן צה"ל הבין, דרך אגב, את המייחד, את החבורה הנפלאה הזו, והטיל עלינו את המשימה לקלוט אמצעי לחימה חדשים ולייצר להם תורת הפעלה. וכל מה שאנחנו מתדרים בהצלחות של בט"ש, רבותיי, זה התחיל פה באמנות הלחימה של לוחמי שקד. עכשיו לאמנים עצמם, זה העידית שבעידית. אני רוצה לומר לכם, באתי הנה, זה מאוד מרגש. אגב, לא הספקתי, ביבי, אנחנו עוד נמשיך, כי זה שווה את העין, ממש שווה את העין. ואני יכול לסיים את דבריי, כמובן, שתי דקות ניתנו לי. אני רוצה לומר שני דברים. ראשית כל לכם, למארגנים, אין מילים. ולאומנים עצמם, אני יכול במקרה הזה להעיד על עצמי שאני גאה שאני נמצא בחבורה הזו. אני מקווה שעוד נתראה באירועים עוד הרבה פעמים, אבל בינתיים הכבוד, הנחלתם כבוד רב, אני בתור צרכן נהניתי. תודה רבה. תודה רבה פצי, תודה רבה לכולכם שבאתם הערב, שנה טובה וברוכה. כשאנחנו מדברים על תערוכת ציור, תערוכת פיסול, צילום, קרמיקה, יש לנו כבר מניסיון העבר תמונה של מה שאנחנו הולכים לראות, בעיקר של האומנים היוצרים. להפתעתי הוזמנתי לתערוכה שיוצריה הם הדבר האחרון שהייתי מעלה בדעתי.
המדובר בתערוכה של אומנים, אומני סיירת שקד, הנקראת מכחול וחרב. והיא אומנות מיוחדת מבחינת מבטו של לוחם סיירת שקד. תסכימו איתי שמדובר בתערוכה ייחודית, ייחודית מאוד. באירוע הפתיחה שנערך השבוע התרכזו תחת קורת גג אחת לוחמי סיירת שקד, המיתולוגית. שהפעם לא סיפרו סיפורים של מורשת קרב, שהיחידה משופעת בהם. אלא דיברו על יצירתם האומנותית של הלוחמים. 47 אומנים של סיירת שקד וחלק מבנות הזוג של הלוחמים יציגו בתערוכה מגוון רחב של יצירות אומנות, בהן ציור, פיסול, ויטראז'ים, עבודת קולאז', חריטה בעץ, קרמיקה. חלק מן הלוחמים של הסיירת עסקו בתחילה באומנויות השונות כתחביב. כיום אחרי שנים של היותם חיילים מובחרים ביחידה מובחרת, מצאו עצמם כשהיצירה הפכה להיות עיסוקם המרכזי. לחלק מהאומנים היצירה היא הצפת טראומות וחוויות קרב. כך שמעבר לפן האומנותי של התערוכה, הלוחמים האומנים נוגעים בנושאים שאיתם מתמודדים הלוחמים בצהל כולו. בכמה צבאות בעולם יש תופעה כזאת של לוחמים נועזים שתדמיתם קשוחה ונועזת ובליבם פנימה רוך ודמיון מרקיע. אומנים יצירתיים עם עולמות עליונים שבהם נושבת רוח נקייה ולא עשן ופיח מנת יומם הרגיל. כמה יופי יש בצבא שאנשים מיוחדים שבו עוברים מן החרב למכחול וחושפים נפש יצירתית. ספרה וסייפה. התערוכה הנפלאה הזאת מתקיימת בגלריית המיעד שביפו בשוק הפשפשים ופתוחה עד ה-29 בחודש. לכו לראות צהל בתפארת מסוג אחר. שקד מדליקים בלילות.